גם לילדים. אני לא רוצה שתהיה בבית הזה. אין דבר כזה. אני יושב ואני מסביר לו ואני מדבר איתו, וקודם כל על המעלה, כמה זה דבר גדול שאדם ישמור את עצמו וישמר, בוודאי שאתה רוצה להיות צדיק, ואתה רוצה להיות מוצלח, ואתה רוצה להצליח בחיים שלך. שמע, יאי בני, שלמה המלך אומר בספר משלי, הוא כותב שם, בני, אל תלך בדרך איתם, מנע רגלך מנתיבתם. כי נפשם לדם נקי יצפונו יערבו לנפש צדיק. תראה, הם נראים לך חברים, אבל אתה לא יודע לאן הם יקחו אותך. אתה תגיע לסיטואציות שאתה לא תאמין שהיית בהם. כמה כאלה הכרתי, יו, יבונו של עולם, כמה כאב לי. ממש ילדים טובים שאתם מכירים את זה, שסתם נקלעו לסיטואציה עם חברים, סתם בדאווין, הוא רק הולך איתו. רק הולך, אשרי איש אשר לא הלך בעצת הרשעים, דרך חטאים לא עמד, מושב לצים לשב, הגמרא בעבודה זרה, הלך עמד ישב, מה זה? כיוון שהלך סופו לעמוד, כיוון שעמד סופו לשבת, ולשבת יכול לשבת הרבה שנים בכלא. החברים שלו יזרקו עליו את התיק, אם יקרה קטע, את הכי תמים תופסים אותו כבש שעיר לעזאזל, והוא ימח שמם, אבל זה מאוחר, שב בפנים, והוא באמת לא עשה כלום. אתם יודעים מי נדפק בסוף? אותו תמים שהיה שם. למה אתה הולך לשם? אתם זוכרים את זה? אברהם, אל תלך לשם. זוכרים את זה? יבוא זאב, יאכל אותך, עם. אתה רוצה זאב, יאכל לך את הראש? תלך לשם. אתה לא הולך לשם. אתה מסביר לבן שלך, אתה אומר לו, שמע, הילד הזה, לא יודע, לא נראה לי. מה אתה אומר? אתה מתייעץ איתו. אבל אם אני נותן לילד החלטה, הכרעה, אני נותן לו להבין שהוא גדול, אבא מתייעץ איתי, הוא שואל אותי, זה מקבל גובה. אנחנו אף פעם לא נבוא כמו מפקדים. תלוי שואל אותו. תמעת? חבר'ה, זה היה בתימן, בצנעה, לפני 100 שנה. היה עובד. היום? זה לא דור כזה.